שלום! וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, ארז תדמור! טוב, ארז, לפני שאני נותן לך לדבר, אני חייב לתת את הכותרות של הערב. קודם כל, בועז גולן ראיין את ראש הממשלה כפי שראינו. רבותיי, שלוש כותרות פה היו. קודם כל, כותרת רצינית, הוא לא הולך לעסקת טיעון. הוא לא הולך, הוא אומר, אני בשום אופן לא הולך לעסקת טיעון. דבר מעניין. ב' הוא אומר, לא טעיתי כשמיניתי את מנדלבליט, כי לא הכרתי את הקלטות. ג' הוא אומר, לא טיפלתי בבגץ, כי לא היה לי רוב לעניין. עכשיו תיתן את הכותרת שלך מהיום, בבקשה, ארז תדמור. כשמסע הצייד הזה התחיל לפני 3.5 שנים, הם היו בטוחים שהם הולכים לטיול בפארק. 3.5 שנים עברו. נתניהו לא רק ראש ממשלה, הוא נערץ ופופולרי מאי פעם, ומערכת המשפט על הברכיים, האמון הציבורי בה בשפל, הם לא חלמו ולא דמיינו שזה יהיה המחיר שהם ישלמו, ואת המחיר הזה הם ישלמים בזכות דבר אחד, הבן אדם הזה הוא מפלדה. תודה רבה, ארז תדמור, על הכותרת שלך הערב, ותכירו בבקשה את לימור סבי מיאנדרש, דוקטור לימור סבי מיאנדרש. מה הכותרת שלך הערב? טוב, יש לי שתי כותרות קצרות. כן. אחת, אני חושבת שנתניהו הצליח לקבע את היום הדרמטי הזה, כפי שזה היה צריך תמיד להיות, כאירוע פוליטי. זה לא עניין משפטי, זה תמיד היה עניין פוליטי, והוא הצליח להפוך את זה שהיום כל העם מבין שהיה פה סיפור פוליטי מתחילתו ועד סופו, וראינו את זה היטב בנאום. והנקודה השנייה, נתניהו הולך על הצדק עד הסוף. ובמסלול הזה הוא חושף את כל אי הצדק שכולנו רואים. וזאת באמת הגדולה שלו. יפה, תודה לימור. ברל קרומבי, רבותיי, האיש והפאות, מה העניינים? אחלה. מה הכותרת שלך הערב? אני רוצה להגיד, חזרתי מההפגנה מאוד מרגשת שהייתה היום ברגשות מאוד מאוד מעורבים. מצד אחד התרגשתי מאוד לראות את ישראל, לא השנייה, אלא ישראל היפה. אתה יודע, אנשים שהזכירו לי את סבא שלי, סבא שלי גר בקרמל בחיפה, הוא היה לוחם אצל, הוא לא הרגיש מקופח או רגשי נחותות, הוא לא הרגיש ישראל השנייה, תמיד שם מחל בקלפי, היה לו תבונה בריאה, ראיתי אנשים שהם ישראל היפה. מצד שני, הרגשתי מועקה מאוד גדולה, לא נעים לספור כיפות, אבל לא ראינו שם את הציונות הדתית. אני חושב שמעולם לא היה נתק כל כך גדול בין מחנה הימין לבין מי שמתיימרת להיות האליטה החדשה. תודה ברלה. ובפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, אחד והיחיד, חתיך השמאל, אורי זקי! המכונה זקוש. כן, זקי. תראה, כמו הרב ברלנד, כמו יושיהו פינטו, וכמו עבריינים אחרים, שיש להם גם קאט מאמינים, ראינו היום מתקפה. בואי, יקירי, התקבצתם פה ארבעה ימנים, בדרך כלל אתם מביאים פה כזה ארבעה ימנים וזה מולי. בואו נראה מי יצא מוכה בסוף. באמת, ראינו היום התקפה בוטה בסגנון עברייני לכל דבר ועניין. זה שיש מאמינים לעבריין, גם ראינו במקרה של פינטו, גם במקרה של ברלנד, ראינו את זה גם היום. אוקיי, ואני רק אגיד שראש הממשלה, הם חשבו שהוא יגיע ויהיה מושפל וישב על הכיסא כאילו כפאו שד, ואנחנו נרד לטמיון, ואנחנו רקדנו, וראש הממשלה נתן את נאום חייו. רבותיי, הפסקת פרסומות, ואז אנחנו פותחים מ-120 ל-140. תודה ושלום, ביי. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10 וביטרו... את הפטיש לא הביאו, יופי. הכל ארגנו, אבל פטיש אין. בבקשה, בואו נתחיל. אפשר לקבל פה סינק של ביבי, בבקשה, אני רוצה לראות את ראש הממשלה. טוב, רבותיי, עד שנראה את ראש הממשלה, לימור, את מתחילה, ladies first, בבקשה, הוא הגיע בנאום, אני מאשים. רגע, הנה ראש הממשלה, בבקשה, תכניסו לי את ראש הממשלה, תכניסו אותו בבקשה. כן, תודה. זה הניסיון לסכל את רצון העם. הניסיון להפיל אותי ואת מחנה הימין. זה למעלה מעשור שהשמאל לא מצליח לעשות זאת בקלפי. מצאו פטנט חדש. גורמים במשטרה ובפרקליטות חברו יחד לעיתוני השמאל, אני קורא להם חבורת רק לא ביבי, כדי לתפור לי תיקים מופרכים והזויים. טוב, לתפור לי תיקים מופרכים והזויים. ראש הממשלה, כפי שאמרנו, מאשים לימור, תתחילי. תראו, אני מאוד מטריד אותי שאנשים אומרים בכל מיני סיסמאות, זה נאום של הסתה, הוא משתלח במערכת אכיפת החוק. אני רוצה לשאול אתכם עניינית, יש משהו בעובדות שהוא אמר שהן לא נכונות? בואו נחשוב. רוני אלשיך,
חקר את הממד החמישי? לא חקר. אמר שראש הממשלה עוקב אחריו? אמר, המציא ושיקר. רוני ריטמן, רוני ריטמן לא אמר ששלחו, ששלחו לו... איך זה רלוונטי? איך זה רלוונטי? איך זה רלוונטי? מתנחל, שכן שלך. לא, אתה מכיר את אורבה, לא? שכן שלך. אורי, זה לא אלה. הגישו נגד נתניהו כתב אישום, כתב חשדות תקדימי בהיסטוריה? הגישו. הגישו כתב אישום באופן פוליטי לפני הבחירות? הגישו. שלחו את זאת שהתלוננה על מני נפתלי ואמרו לה, אם לא תפלילי את נתניהו, את הולכת לכלא? אמרו. דיברו ביום חמישי האחרון, עשו במשפט שדה וניסו להשפיע על עד מדינה? ניסו. מסמך תיק 4000 שמזכה אותו, מסמך של משרד המשפטים שמזכה אותו בתיק 4000, נמסר לידיו? לא נמסר. הקלטות מנדלבליט נחשפו, לא נחשפו. כלומר, כל מה שהוא אמר, זאת אמת לאמיתה. במקום להגיד הסתה... אם מדברת עובדות, אתם מדברים דימויים ומיתוגים. היא מדברת... במקום להגיד הסתה... היא מדברת מפלוזיציה... לא, אז מה? אני לא... לא, זה היה לא עובדות! שטויות על העובדות! למה אתה לא עונה לעובדות? אתה אומר הסתה... שיקבל את האורי... אורי, תדבר בתוכה... אתם אומרים הסתה, אתם אומרים עבריין, אני אומרת, זה אמת. זה עובדות, זה הצדק. כשתפריחו את כל העובדות האלה בבית המשפט, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. תפריחו? קודם כל, בואו נסדר את גם הדברים. אני לא מחויב לכלום, רק תשמיד. אני אומר פה באופן הכי הכי אמיתי שאני יכול להגיד. אני מתפלל שנתניהו יזוכה בדין. למה? כי אני מאוד מקווה שראש הממשלה שלי לא עשה כאלה עבירות בזמן שהוא ראש ממשלה. קודם כל נתחיל מזה, אני רוצה שאת נתניהו ניצחנו 3 פעמים בקלפי. ניצחנו אותו 3 פעמים בקלפי. זה ראש ממשלה כמובן. בגלל שחסרי חוליות נכנסו איתו לממשלה. לא בגלל שהוא ניצח בקלפי. ובגלל גזענות. 3 פעמים בקלפי ניצחנו אותו. עוד השם? אני השם? לא, רגנץ. מישהו השם? לימור השמה? רגנץ. אבל בלי קשר לזה, האיש הזה עומד היום לדין במערכת משפט שאני מאמין בה, מערכת משפט ששפטה גם את אולמרט, מי שהלך לכיוון מאוד שרציתי בו, של הסכם שלום הפלסטינים, שהתחילה מערכת נגד שרון, שעשה את ההתנתקות. מה הנקודה? הנקודה היא שהאיש הזה היום שורף את המועדון. כל עבריין כמוהו יכול להביא איזה לימור זמימיין לאולפן, עם קצת כסף, כל עבריין, כל ראש ארגון פשע, יכול לנהוג ככה. בבקשה. ככה אינו נראית חשיבה סמכותנית. הוא לא חושב בעצמו, הוא נותן לה סמכות להחליט עבורו. זה השמאל שקורא לנו פשיסטים. זה נקרא דמוקרטיה. זה נקרא דמוקרטיה. זאת חשיבה סמכותנית. יש בית משפט, יש מערכת אכיפת חוק. סליחה, גם אני יודע על דמוקרטיה. מה זה שונה אבל, באמת עכשיו, מה זה שונה מאמיר מולנר? מה זה שונה? גם הוא יגיד רוצים אותי. תפסיקו לשאת את שם הדמוקרטיה לשווא. אתם רוצים אריסטוקרטיה. מה זה שונה מאמיר מולנר? תסביר לי. אתם לא דמוקרטיה, אתם אריסטוקרטיה. איך זה שונה מאמיר מולנר? גם הוא אומר רוצים אותי. אין לו עובדות. אתה חושב בצורה סמכותנית. אתה רוצה שאנחנו נרכין את ראשנו בפני הסמכות? זה מאפיין משטרים טוטליטריים, פשיסטים, לא דמוקרטיה, לא שיח רציונלי. אין פה הפרדת רשויות ואין פה הפרדת רשויות המשפט. עכשיו עניתי לו, עכשיו אני אגיד את הנקודה החשובה פה. 3.5 שנים הוציאו פה מאות מיליוני שקלים, הפכו כל אבן, לא הצליחו למצוא בדל של ראייה נגד נתניהו. מנדלבליט עצמו אמר, אלמלא עדויות עדי המדינה אין תיק 4000, התיק המרכזי על השוחד, עדויות עדי המדינה הבנו איך הם נגבו בסחיטה באיומים. אז בשעה שהפכו כל אבן לא הצליחו למצוא כלום, שום ראייה, נדה, נגד נתניהו. מנגד, בשנים האחרונה אנחנו מקבלים מבול, מאות הוכחות, ראיות עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, שמי שמושחת פה זה מערכת המשפט. מי צו איסור הפרסום על מנדלבליט, מי הרדיפה ואיך שהם נפטרו מאורלי בן ארי, איך הם נפטרו עכשיו מדן אלדד, הטיוח וכן הלאה וכן הלאה, וראינו פה אין ספור הוכחות, הסחיטה באיומים, ראיות שמי שמושחת, זו מערכת המשפט, לא נתניהו. הם הנאשמים האמיתיים. הם רצו שראש הממשלה... זה מה שאתם רוצים שיקרה? זה מה שראש הפשע המאורגן הזה רוצה שיקרה? כמו כל ראש פשע המאורגן, אמיר מולנר וקופ ישוע. אבל למה אין לך תשובות לא עובדות? בגלל להיעדר ביקורת... כי זה לא עובדות מה שאתה אומר. זה סתם לזרוק רפש. בגלל להיעדר ביקורת, בגלל שאתם מתנגדים לכל ביקורת על המערכות האלה, זה מה שקרה. אני בינתיים הייתי יועץ שר המשפטים. איך יכול להיות שהיועץ המשפטי לממשלה הוא ממלא מקום פרקליט המדינה? והוא זה שמחליט על ההחלטות של עצמו. איך זה יכול להיות? העובדה שאנשים איבדו אמון במערכת הזאת, זה בגלל הגישה שלך ושל אנשים כמוך. אפס ביקורת, אפס חקירה. אוקיי. ממש לא אפס ביקורת, סליחה. אבל כשיש עבירות צריך לחקור אותן ולשפוט אותן. נכון, עכשיו אני רוצה להגיד לכם, אני פגשתי את ניצן הורוביץ, כן? והוא אמר לי היום, אתם באתי לפה בגלל ההסתה הזאת, הוא בא להפגנה, ההסתה והכללות, אני לא שמעתי אף כללה. נכון. אני הייתי בהפגנה, כמו שאתה אמרת ברלה, לא שמעתי אף כללה, שמעתי בערוצים אחרים כללות, צינקים של כללות, מעניין איך הם מוצאים את זה, פתאום מוצאים כללות, יפה. אבל מה שכן, הוא אומר, אז אמרתי לו, איזה הסתה? אז הוא אומר, קראו לו עבריין למנדלבליט. אז אמרתי
קודם כל דודי אמסלם אמר עבריין לכאורה. בית, אתם לא שנים אומרים על נתניהו מושחת, עבריין, פושע, הוא גם במשך שנים. שלושה כתבי אישום. במשך שנים יש פה קמפיין נגדו. אתה לא אומר על אולמרט עבריין? סליחה, הוא בא לבית משפט, מותר לו לדבר, אז הוא דיבר. תודה. דבר ראשון לגבי העניין של אולמרט. אולמרט קיבל מעטפות של מזומנים, מה שנקרא בקש ובמזומן, וכולנו יודעים את זה, וזוכה על ידי בית המשפט. ומה קרה אחרי הזיכוי שלו? כל אנשי השמאל, לשמאל יש תרבות שכשמישהו לא מביא להם את הסחורה, והוא לא מביא את המנדטים בקלפי, הם עורפים את הראש שלו, כמו שמפלגת העבודה עורפת את ראשיה, וכמו שהם עורפו את הראש של בוז'י הרצוג. הוא הפך את נתניהו ל-12 מנדטים, להזכיר לך. שנייה אחת, כמו שהם עורפו את הראש של בוז'י הרצוג, אחרי שהוא לא הביא להם את הסחורה ב-2015, אז השמאל, עיתונאי השמאל, קראו והפכו את הראש של הוא אמר, יש לי אמון במערכת המשפט, במקרה שלי, איתה. כן, לגמרי. אז השמאל, אחרי שבית המשפט עשה... אני מבקש לא לצחוק, זה פוגע, כן. אחרי שבית המשפט עשה צעד חסר תקדים, וזיכה בן אדם שקיבל מעטפות מזומנים, והוא יצא כמובן למסיבת עיתונאים ואמר, לא היו מעטפות מזומנים, למרות שכולנו יודעים שזה קשקוש, וגם בית המשפט אמר את זה. השמאל קם, איך יכול להיות שבית המשפט, והשמאל איבד אמון במערכת המשפט, ואז בית המשפט, שהרי הוא, השופטים הם לא מלאכים, ומה לעשות שהם נתונים כל הזמן ללחץ של התקשורת, השמאל היה זה עוד משפט על אולמרט, שרשיית אולמרט. זה חשוב. ככה נראה אילוף. אולמרט מידה את דליאל פרידמן. אולמרט רצה למנות את חיים רמון. אולמרט רצה להיאבק באקטיביזם השיפוטי. בילה קצת בכלא, התיישר, אולף. בית הנקודה נכונה, ועכשיו נראה עוד קטע של מר נתניהו, בבקשה. וכאן כמובן עולה השאלה. איך גיבה היועץ המשפטי לממשלה את כל המהלכים הפסולים הללו, וחתם על כתב האישום המופרך והאבסורדי הזה? האם לוחצים עליו? האם יש לו משהו להסתיר? משהו אישי? האם המשהו הזה הן אותן קלטות סודיות שמוסתרות בתוך כספת במשרד המשפטים? מי יודע? ראש ממשלה, ראש ממשלה, כל פושע זב חותם עכשיו יגיד, כל כתבי האישום נגדי, כי היועץ המשפטי לממשלה, ראש ממשלה שמינה אותו, אומר, איך יכול להיות שהציבור לא השתכנע? איך יכול להיות? תנו לו לדבר, סליחה. יש פה ראש ממשלה שבעצם שופך את הדם של כל מערכת אכיפת החוק שהוא אחראי עליה. בגלל זה הוא היה צריך להתפטר, כי מה שהוא עושה... אבל למה הציבור לא מאמין? כל פושע, כל גנב, כל אנס, כל רוצח, יגיד את הדברים האלה. אבל למה הציבור לא מאמין להם? למה? מה זאת אומרת? מה, הוא קוסם? רק בגלל... לא, הוא ראש הממשלה. רגע, יש לו ערוץ שלנו. והם מערכת המשפט! איך שגריה, שדק והנאורות עליה דקות. כמה אפשר לסלף את העובדות? הוא שופך את דמם או הם שפכו את דמו? הוא מסתיר את העובדות? הם עושים את העבודה שלהם. העבודה שלהם זה להסתיר חומרי חקירה. העובדה שלהם זה להחביא דברים ולשבש מהלכי חקירה. היועץ משפטי לממשלה במשך שנים נסחט על ידי פרקליט המדינה ולא פוצה פה. העובדה היא שכשמינו אותו, אומרים אנשים שישבו בוועדה, אם הוא חכם יגיש נגדך כרגע, תביעת דיבה. מה זה נסחט שנים על ידי? אומר השר לשעבר ניסים. על בסיס מה את אומרת דבר כזה? יש לך הוכחות למה שאת אומרת? תקשיב עד הסוף. אומר השר לשעבר ניסים. זו עבירה. רגע, אורי, שנייה. אך למדנו ביחד באוניברסיטה, למדתי משפטים. סחיטה באיומים. בוא נסכם למשהו הדתי. אני לא אפריע לך אם אתה תפריע לי, אבל אם תפריע לי, לא כדאי לך, כי עד סוף על תוכנית, עוד תוציא מילה. עכשיו, אומר השר לשעבר ניסים... עכשיו אני אנסה אותך. תנסה, תזכור. אל תנסה. אומר השר לשעבר ניסים, במפורש, לא היה לנו את המידע, לאף אחד הוועדה לא היה את המידע, ליועץ המשפטי לממשלה הקודם לא היה את המידע, ולממשלה לא היה את המידע. אגב, איזה מידע? הוא מתחבא, המידע הכי מתחבא את זה. הוא מסתיר אותו. הוא מבק על המינוי של מנדלבליט. בדיוק הוא רצה שהוא חשב שמנדלבליט יהיה אולף, כמו שהוא אומר. הוא לא היה נבחר. הוא מסתיר עד היום, מתחבא מאחורי צו איסור הפרסום הזה. מזכיר הממשלה שלו, האיש הכי קרוב אליו. היום זה יום עצוב לדמוקרטיה בישראל. לא רק ראש הממשלה נתניהו עומד למשפט, אלא ציבור גדול שמאמין, תומך בראש הממשלה נתניהו. פעם אחר פעם ניסו להפיל את ראש הממשלה בקלפי, ולא הצליחו. טוב, תראו, בסוף מגיע ראש הממשלה עם קדר משמעותי ורציני מאוד של השרים. הוא מגיע עם הפגנות בחוץ, הוא מגיע עם תמיכה של הליכוד, הוא מגיע עם תמיכה של הימין. זה מה שהוא רצה, זה די מדהים מה שקורה פה, לא? ואת מי לא ראינו? את חברי ימינה, את אנשי הציונות הדתית, ואני חושב שלא בכדי ולא סתם, נפתלי בנט... לא, הוא לא זרק אותם מהקואליציה. לא, הוא לא זרק אותם מהקואליציה. אין לי שום דבר, לא עם נפתלי ולא עם הילד. אדוני, הוא זרק אותם מהקואליציה. הוא לא זרק אותם מהקואליציה, לא נכון. מה רצית שעכשיו הם ירקו לו בפיים? לא נכון, סליחה. באמת, יש... האמת,
אבל האמת צריכה להאמר, אם אני לא פצופה גם כשהם היו בממשלה. ארז, לא נכון, נפתלי בנט, שרת המשפטים לא פצתה פה, מה זה שם פוסט? שלוש שנים שמצצה את פוסט, אתה פותר אותו בפוסט? לפני בחירות סבב א', איילת שקד התראיינה בכל מקום, והיא אמרה שיש לה אמון מלא במערכת המשפט, במנדלבליט ובשי ניצן, ושראש ממשלה תחת אישום לא יכול להיות, לא יכהן כראש ממשלה. אבל מה עכשיו אתה רוצה? שנייה אחת, אבל הפוזיציה שלהם, כמו שאומרים, רואים לכם, לפני יומיים ניסיתם לזחול לממשלה הזאת, והיום אתם נגד, אבל זה לא העניין. שנייה אחת, אני רוצה להגיד פה משהו מאוד מאוד, הרבה יותר עקרוני. כל האנשים בציונות הדתית יודעים שאם ביבי נתניהו, ראש הממשלה בנימין נתניהו, היה זוכה לשמאל, ולא עושה איזה עקירה מטורפת, רק איזה כתיף, איזה יישוב ושניים, השמאל, מה זה היה מחבק אותו ומאתרג אותו, והוא היה היום יושב לא על ספסל הנאשמים, אלא הוא היה יושב כיקיר השמאל. הוא שם נפשו מנגד, הוא חרף נפשו למען הציונות הדתית ולמען ההתיישבות. עם כל הכבוד, אני לא מקבל את התזה עכשיו שהציונות הדתית היא נגד האחדות. היא לא נגד האחדות. מי שזרק אותם בביתה, אתה ראיינת היום בבוקר את סמוטריץ', שמעתי אותך מראיין את סמוטריץ', הוא מנסה להיות בלי ולהרגיש שאם כל הזמן הוא תוקף את ביבי. לא, סליחה, מה זה אומר? לא, אבל מה צריך לדבר? זה הפלילי, הדבר הפלילי באמת. הדיון הזה עכשיו, זה נתניהו יצר. הדיון הזה מיצא את עצמו. מה שלא מיצא את עצמו זה העמדה העקרונית של ימינה כלפי מערכת המשפט. זאת שאלה שנשארה פתוחה ותלויה. אני אומרת, יש להם ולמה שרת המשפטים לשעבר לא משמיעה את קולה? רגע, יש להם ויכוח, נניח עכשיו נתניהו לממשלה? קיבלתי. אין לכם עמדה לגבי מערכת המשפט? מה זה קשור לנתניהו? אין לכם עמדה לגבי הכוחניות של בגץ? בגץ שפיטר את אדלשטיין. פרקליטות המדינה. ואומרת, איילת שקד באותו מעמד, חייבים לקבל את החלטתו. אבל איילת מספרת שמי ששמר על מערכת המשפט לאורך כל הדרך, זה נתניהו. אני שואלת אותך עכשיו, ציבורית, אני לא מכירה פוליטיקאים שנמנעים מלקבל רעיונות ולהתבטא. בסדר? הם מראים עטים על כל ערוץ תקשורת. פתאום אין לכם עמדה? פתאום אתם נשארים מאחורי הקלעים, בענייני בגץ, בענייני מנדלבליט, בענייני המשפט של נתניהו? תגידו מה זה. אומרת איילת שקד, מתראיינת מתחת כל עץ רענן, ואומרת שמי שמנע את כל הרפורמות, כולל בבחירה של מנדלבליט, כולל בשינויים ברגולטורי, ומה שתרצה בכל מערכת המשפט, זה מר בנימין נתניהו, ראש הממשלה. הנושא של נתניהו ויחסיו מול מערכת המשפט, הרפורמות שקודמו או לא קודמו, נושא מורכב. עכשיו הוא משלם את המחיר. נכון. מצד אחד, נסיבות המקלות הן אלו. יש לך את איראן על הראש, יש לך לבלום את אובמה ונידה פלסטינית על הראש, אתה לא ממהר להיכנס לקרב שכנראה אתה בעמדת נחיתות ואין לך רוב ויכול להרער את הספינה, ומי שצריך להתמודד מול אובמה זה ממשלת שמאל. זה הנסיבות המקלות. הצד השני, היו צריכים לעשות יותר, וגם נתניהו כנראה בדיעבד היה עושה יותר, כי כמו שאתה אומר, הוא וכולנו משלמים את המחיר. אבל אם אני חוזר פה למה שאמר פה קודם, הוא לנקודה הקריטית. 3.5 שנים, כל העוצמה של מערכת המשפט, נציגי החוק, המוסר, הצדק עלי אדמות, כל התקשורת של המיינסטרים, כולם מנסים לשכנע את הציבור, הופכים כל אבן, משקיעים מיליארדים בלנסות להוכיח שנתניהו מושחת, לא מצאו כלום, ובגלל זה הציבור לא השתכנע. מנגד, למה הציבור הולך עם נתניהו? למה כל מי שאיננו אנטי נתניהו מראש הולך עם נתניהו? כולם, למה השתכנעו שהשחיתות היא במערכת המשפט? אין לו מושחתים אמיתיים. משפט לגבי, באמת הייתי שמח לפופקורן כי אני נהנה מהקרב הזה, אבל צריך להגיד משהו, שיש הבדל בין להיות ביביסט לבין לפעול בצורה שומרנית בעיניי נגד מערכת המשפט. איילת שקד עשתה נזק למערכת המשפט הרבה יותר גדולה מאשר עשו לפניה. לא תקנה מספיק. לפניה, אבל... והיא אומרת שזה נתניהו. והיא אומרת שזה נתניהו. אבל היא מפרידה, ואני כנראה, אני נוטה להסכים איתה. לי חבל הוויכוח הזה. כי נתניהו בא מפוזיציה, נתניהו בא מפוזיציה, נתניהו... ולמה באת לפה? לחפש צדק, ריקלון, לחפש צדק. 70 שנה מחפשים צדק ואין. מה אתה אומר, האשכנזים דופקים את המזרחים? לא. רגע, לא. רגע, תענה. שנייה. פה אין עניין של אשכנזים. יש סוג א', סוג ב'. הסוג א' הפסיד. עכשיו סוג ב' עולה לאט לאט. טוב, בחוץ היו הרבה מאוד אנשים. אני אומר לכם שוב, אני ראיתי אנשים רציניים, דיברתי עם אנשים רציניים, אמרו לי שהם עשו מאמץ גדול, היה להם מאוד חשוב לעזוב את הבית, לקחת את האוטו, תחבורה ציבורית, הגיעו בתחבורה ציבורית מכל הארץ, כל מיני אנשים, והם ידעו למה הם שם. הם באו לתמוך בראש הממשלה, כי הם הרגישו שהם צריכים לתמוך בו. כן, בבקשה. לא, אני אומרת, זה תמיד כל כך מרגש לראות את זה. רואים את זה בהפגנות, כן, ההפגנות האחרות בהפגנה הזאת. רואים את עם ישראל במיטבו. אנשים לוקחים דגל,
עולים על האוטובוס ויוצאים, לא משלמים להם, לא קונים להם חולצות מפוארות וכובעים ושלטים, הם באים באמת מתוך איזו שליחות דמוקרטית. אל תתנסי, זה טוב מה שאת אומרת לגבי המפגינים האלה, אל תתנסי כאילו אחרים. לא, אנחנו לא מתנסים, אתם מתנסים, אתם משלמים כסף כדי לבוא להפגין. תסתכל על הפגנת השחורים שעמדו בתחילת תביעה, זה סיפור אחד. אני אגיש נגד תביעה. במקרה ראיתי אותם עומדים שם 3 שעות לפני כן, מתכננים, מדגמנים את התצוגה שלהם. בארץ ישראל מבחינתי היפה שבאו לעשות מעשה דמוקרטי, ותמיד בסוף מנסים לבזות אותם בתקשורת, מנסים להראות אותם כעילגים ופסחים. צילמו איזה מישהו שאמר משפט פיתגורס במקום משפט דרייפוס, אומרת שהוא תיקן את עצמו. ושוב פעם, תבינו, זה כמו עם מערכת המשפט. ככל שאתם תזלזלו בציבור הזה, הוא רק ילך ויתחזק ויהיה יותר גאה בעצמו. הם יודעים את האמת, זה לא מחליש אותנו, זה הפוך על הפוך, זה מחזק אותנו. בבקשה, אורי זק. יש לי המון כבוד והערכה למפגינים למען נתניהו. אני חושב שזה באמת, זה נכון, באופן אמיתי, זה גם כן, זה שכבות שהן באמת מרגישות שכל החיים מדפוקות מקום המדינה הזאת. הדבר הזה הוא, הדבר הזה הוא... לא, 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 הוא לא אומר את זה בגלל. הוא אומר, תקשיבי למה הוא אומר. אני באתי משם, כולם פה, אני היחיד שאבא שלו גדל במעברה פה, עם כל הכבוד. ואני אומר את זה בתוך הערכה... זה כואב לנו מעניין ממך. אני אומר את זה בערכה אמיתית. אני חושב שהאנשים האלה מאמינים באמת בחפותו של נתניהו. אני חושב שהאנשים האלה מאמינים באמת בצדקת דרכו, וזה שהוא המנהיג הכי גדול שהיה פה באי פעם. לא, הם מאמינים שהוא מייצג אותם. שהוא מייצג אותם, אני יודע את זה. אני יודע את זה, אבל אני חושב... אני שאלתי מישהי היום, את סוג א' או ב', איך שהיא דיברה, היא אמרה, אני סוג ב', אני סוג ב', ונתניהו, היא אמרה, הוא מייצג אותי, הוא גם סוג ב'. אני חושב... הוא מרחביה. אני חושב שנתניהו... הוא לא מרחביה, הוא מקטמון הישנה. אבל הבעיה שלי עם הדבר הזה, שהוא מנצל את זה בצורה מכוערת, כי האנשים האלה, כי מה שהוא עושה, הוא לוקח פה חצי מהעם, וזה חצי מהעם מינוס קצת. הוא מנצל אותם, הוא מתמרן אותם. ומנצל את זה בשביל הבסיס של כולם פה, שהוא יתמור. הם יכולים לעשות לך בית ספר רציונלי. תמיד יש פה נקודה קריטית. איזה זיזוי יוצא ל... גברתי היקרה, היחידה סמימיין, סמימיין זה אולי השם היחיד שאני פה אומר, אולי הוא בכל זאת. אולי, בכל זאת אפשר. אולי הירידה בטהרן. בירידה בטהרן בשבילך. אז זה, חוץ ממך, אף אחד פה לא יכול להגיד לי שום דבר. להגיד שהוא מנצל אותם, זה אומר שבעצם אין להם בחירה שכלתנית. מישהו מפעיל אותם, הוא לא מנצל אותם. אם מישהו משתמש במישהו, זה הם משתמשים בו. הם כולם עם דף מסרים מבלפור. העובדה שהוא לא הלך הביתה כל כך הרבה שנים, זה לא אחראי לעשות מה שהוא עושה. יש איזה נקודה שצריך להשלים בסיפור של ישראל הראשונה וישראל השנייה. ישראל הראשונה התחילה כמועדון האחוסלים, המפאיניקים שהקימו את המדינה וכן הלאה וכן הלאה. המועדון הזה לאט לאט היה צריך, מספרו, הגודל היחסי שלו קטן, היה צריך להרחיב את שורותיו. אז יש כרטיס כניסה, דמי חבר למועדון ישראל הראשונה. אתה יכול להיות חרדי, אתה יכול להיות דתי-לאומי, אתה יכול להיות מזרחי, אתה יכול להיות רוסי, בול. אתה יכול להיות ליכודניק לשעבר. בול. אתה צריך לשלם את דמי החבר, להפנות עורף למקומות שגדלת בהם, אתה צריך לדבר את השפה הנכונה, לשנוא את מי שצריך לשנוא את המתנחלים, את ארץ ישראל, את נתניהו, את הליכודניקים, את השסניקים, אתה צריך לשנוא את לשלם את דמי החבר, ואז אתה יכול להיות פרופסור באקדמיה. אני לא יודע מה לעשות. אסתי ליבר, איבדתי את כל המשפחה, מתפללים אליך, כמו ביער שהייתי עם אחות פצועה, התפלאתי שלא תלך, היא רצתה למות מפצעים, והיא הבריאה, והגיעה ארצה, ואני גם עכשיו מתפללת שתצא, העם אוהב אותך. טוב, שמתם לב, זה הפעם הראשונה שאני רואה את נתניהו מנגב את העין שלו, זה כנראה באמת נגע לליבו האנשים האלה שהגיעו לברך אותו, כן, לחזק אותו. אני גם לקחתי יום חופש, לא הגעתי כעיתונאי ולא לסקר, באתי כדי לחזק את ראש הממשלה. פגשתי שם הרבה חברים מהתקשורת, אמרו לי, למה הגעת לפה? אמרתי, באתי לפה היום, קודם כל כי אני יהודי. אמרו לי, מה הקשר? אמרתי, אפשר לראות את המחלוקת בעם, או את הכיתובים בעם בהרבה היבטים, אפשר לראות את זה בהיבט הסוציולוגי באמת של ישראל הראשונה וישראל השנייה, אני רוצה לראות את זה יותר בעומק. יש ויכוח בין היהדות לבין הישראליות, מה אתה יותר, יהודי או ישראלי?
נתניהו בחר ביהודי. כשהוא אמר אז לרב כדורי, השמאל שכח מה זה להיות יהודי, הוא באמת התכוון לזה. כן, הוא הסית נגד השמאלנים. אדם אוכל שרצים, מה השטויות האלה, נו באמת? ובכל זאת הוא בחר ביהודי. מה, אתה חולק עליו? שנתניהו ביהודי? ברור. נתניהו יהודי במובן האמת. נו באמת. תגיד לי, איך כל הצד היהודי, הרי ישראל מחולקת לישראלי ויהודי, נכון? 58 מנדטים של חרדים, איך הוא לא מרגיש שנתניהו מייצג אותו? לא כולו. נתניהו האיש... ולכן בוויכוח בין יהודי לבין ישראלי. סירב לבוא לקריאת הפטרה של הבן של הנכד שלו, על מה אתה מדבר? אבל הבן שלו לא חזר בתשובה. אז מה? בן שלו חזר בתשובה, אבנר. אז מה? והוא חי איזה חתן. הבת שלו אגב, הבת העלומה שלו חזרה בתשובה. יותר מזה, ינון, לא מעניין אותי מה הוא עושה בחיים האישיים שלו. הוא בחר ביהודים, ואני באתי כיהודי. זה שאתה לוקח את ההסתה שלו, את ההסתה שלו נגד השמאל כדבר חיובי ולגיטימי. לא ההסתה נגד השמאל. נתניהו, כמו בגין. אומר לך פה הבן אדם הזה, עם פאות וכיפה גדולה, שזה לא מעניין אותו מה נתניהו עושה בחיים הפרטיים. וזה הגישה היהדות של יהדות ארץ ישראל. שכן, שאנחנו רוצים קודם כל... שהשמאל, שומרים על השמאל שהוא לא יהודי. אז זה כן, אז זה כן. החלוקה לא בין יהודי. לא קורא את זה בשקל, מה זה השמאל הוא אנטי-יהודי? השמאל הוא אנטי-יהודי. השמאל יותר יהודי ממך. לא, יותר יהודי ממך. הוא אנטי-יהדות. אתה לא תקבע מה זה יהדות. אני בבדק שאני אקבע. זה הציונות. הציונות זה שלא אחד יודע מה יהדות. כל דבר שאומרים על תורה בבית ספר... זה יכול להיות! אורי, זה אנטי-ציוניות! אורי, זה אנטי-ציוניות! זה אנטי-ציוניות, כן! אני אנטי-ציוניות! מה שאתה אומר כרגע כן! מה שאתה אומר כרגע כן! לא, סליחה. כשהשמאל דואג כל יום שמישהו אומר איזה דבר תורה בבית ספר, לא דבר תורה, רק מזכיר את הקדוש ברוך הוא בבית ספר, להתפוצץ עליו בכל התקשורת, אז אני אומר שזה אנטי-יהדות. מה זה השמאל? כשמישהו עם כיפה הולך בתל אביב ומקללים אותו, אז אני אומר זה אנטי-יהדות. אז ליברמן מהו? הוא שם מה, הוא בגוש רק לא ביבי. ולכן הוא בגוש רק לא ביבי, אינון. אתה מכחיש פה תופעה, חייבים לנעוץ את הנקודה הזו. אתה מכחיש פה תופעה שלא יעזור, היא קיימת. זה לא שכל השמאל, וזה לא שזה בהכרח בכל רגע נתון ובכל ויכוח, אבל החוגים של השמאל הרדיקלי, הפוסט-ציוני באקדמיה, בעיתון הארץ, בקרן החדשה, בחוגים הללו, לאומיות זה רע, זה אופיום להמונים, דת זה רע, זה פרימיטיבי, זה חשוך, זה הקו שהם מקדמים. באותה מידה אתה יכול להגיד שהימין הקיצוני שמסורב להגיד מדינת ישראל, הוא... איוש, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. לימור, רצית להגיד עוד משהו? בקטנה, על ניצולי השואה, כן. בקטנה, גם לפני כן, שהוויכוח פה בין ציונים ואנטי-ציונים. בסופו של דבר, יש פה קבוצה שרוצה להפוך את המדינה הזאת למדינת כל אזרחיה. נו, באמת, תפסיקי, מדינת כל אזרחיה, ולבטל את יהדותה של המדינה. וזה דרך בג"ץ, אותו דבר, אותו סיפור. מי רוצה להגיד את הדבר? בג"ץ רוצה לבטל את יהדותה של המדינה. חשבתי שאת רוצה להגיד את השטויות. תן לי, יש לי משפט, לגבי ניצולי השואה, אני רוצה להגיד דבר מקסים. 1,200 את רוצה להגיד דבר מקסים? מעשה מקסים שהם עשו. 1,200 ניצולי שואה חתמו על איגרת תמיכה בראש הממשלה בשעתו הקשה הזאת. עלו מתוכם כ-25 על אוטובוס לירושלים, באו במיוחד לתת אותה איגרת וללכת להפגין למענו. בעיניי, אבל הם דיברו על זילות, כי להם מותר רק טייסים, סיירת מטכ"ל, רופאים, דיווחים, אקדמאים, פרופסורים, אנשי הייטק, כל אלה מותר. אז היו גם כאלה תהליכים, אז אל תקבל את זה. אורי, אבל היו גם כאלה תהליכים, אז אל תקבל את זה. רבותיי, בואו נמשיך בבקשה. ההסתה של נתניהו ואנשיו נגד מערכת המשפט היא שקרית, מסוכנת, אלימה וחצתה כל גבול. נתניהו מנסה להסית ולהוביל אותנו למלחמת אחים כדי להינצל ממשפט. לא ניתן. איזה הסתה? איזה אלימות? מה הסתה? אלימות? אתה יודע מה? מה אלימות? איזה אלימות? מה אלימות? עכשיו ראיתי את הפרסומים. כל פעם שמישהו אומר את האמת, זאת אלימות. כל מי שאומר, כל פעם שחושפים מה שהם עושים, זאת אלימות. אני רוצה להזכיר לכם שני דברים. אחד, מה שאמר אביב, נתניהו נבחר על הפה ועל חמתה, על הפה ועל חמתו של השילוש הקדוש, של התקשורת, של המערכת הפוליטית ושל המערכת הממסדית האקדמית העמוקה. הם לא ייתנו לו לשלוט
יום אחד של חסד הם לא ייתנו לו. וזה מאה מ-96 ועד היום. ברלי. יאיר לפיד הוא בדיוק כמו שאתה רואה לפעמים סרט, ויש שחקן שהוא נראה מה זה ראש ממשלה, הוא מדבר טוב, הוא נראה טוב, הוא מליב, ולרגע נראה לך שהוא באמת יכול לממש את התפקיד. יאיר לפיד הוא שחקן, והוא משחק מדהים. פרזנטור. אבל הוא פרזנטור, שחקן מסרט הוליוודי. טוב, אתה לא יודע מאיפה להתחיל. זה ניסיון למנוע שיח. הדבר הזה זה ניסיון לייצר הרתעה, שאנשים יפחדו. גם לא נוגע לעובדות, סתם מסביב. זה סתם, זה אין התייחסות לעובדות. אפס התייחסות לעובדות. ואני בכל זאת חוזר ואומר, תשיבו שמישהו יועיל בטובו לבוא ולענות על הטענות, על הדברים שכותבים אלי ציפורי, אבי וייס, יואב יצחק, גלית דיסטל, אראל סגל, אתה, אני, סיבור. דיסטל לדעתי. כל הדברים האלה אנשים עונים בגב התקשורת. מי עונה? במקום לברר את הדברים האלה... אביב טוטר, הסתה, הסתה. שנייה, אנחנו מדברים על לפיד עכשיו. הוא בבית המשפט. שנייה, אנחנו מדברים על לפיד. אני מסכים עם התוכן של הדברים שלו, אני חושב שיש פה הסתה פרועה של ראש הממשלה, כולל היום. מה התוכן? מה הסתה? שאתה אומר שכל רשויות האכיפה הן לא לגיטימיות. שאתה רומז שבית המשפט... סליחה, אתה אומר שמפקד המשטרה... מפקד המשטרה... שאתה אומר... סליחה, אתה ראש ממשלה, יש לך אחריות אחרת מאשר אזרח אחר. כי אתה עומד בראש המערכת המצויים... אין אדם שהיה חוטף מסע צייד כזה והיה מגיב באיפוק הזה של נתניהו. הכי מאופק שיש. אתה צודק, יש לו אחריות, ובגלל זה הוא חייב להגיד את זה. הוא חייב לחשוף את זה. כי אם הוא לא יחשוף את זה... גם מוזד לא יעז לחשוף את זה. מה שדיברנו פה, זה אמרתי לך גם קודם. היום כל עבריין יצטט את ראש הממשלה. מי מפקח? מי מפקח? זה היועץ המשפטי לממשלה. תענה לי. אני רוצה להראות לכם משהו. אני רוצה להראות לכם ציוץ של יאיר לפיד. לא, אני אבל לא רוצה לדבר פה. לא, זה בסדר, אני מה שאומר עליך. תודה רבה לך. לא הבאתי את המשקפיים, כי נוסף הכל. זה לא דף האינסטגרם של רונית הביביסטית, של יורם שפטל, ככה נראה דף האינסטגרם של ראש ממשלת ישראל. מה זה פה? הסתה מרוכזת, רעילה, נגד שלטון החוק בישראל. אז יאיר נתניהו עונה לו, אתה כל כך... סליחה, לא נעים לי להגיד, אבל הוא כתב, זה הוא כתב, אני מבין דברים בשם אומרם. אתה כל כך טיפש, הרגע קראת לרות גביזון ואלן דרשוביץ מסיתים נגד מערכת המשפט, כי זה היה בעצם ציטוטים שלהם. אבל אותי, בסדר, טוב, הבאנו, ראש הממשלה מביא דברים. אני רוצה, הנקודה הקריטית... רות גביזון אמרה משהו שאנשים... שלח לי את זה היום, אגב, אודי פרלסמן, שהוא התכתב עם רות גביזון בפייסבוק, והיא כותבת ככה: אני באמת לא מקבלת שהליך פלילי נגד ראש הרשות המבצעת הוא עניין בלעדי של מערכת אכיפת החוק. וזה לא כך בשום מדינה שאני מכירה. רות גביזון, והיא ממשיכה. ברוב הדמוקרטיות המערביות לא יכול להיות מצב... תגיד, את מקבלת כל מה שרות גביזון? רגע, אורי, אתה קוטע את כולם כל הזמן. אתה קוטע כי אתה רוצה למנוע מהמאזינים ומהצופים לשמוע את העובדות. תעצור ותקשיב. ברוב הדמוקרטיות המערביות לא יכול להיות מצב שבו רשויות חקירה פליליות חוקרות בכירים במערכות פוליטיות. עכשיו אני עבריינית, נכון? שנייה, תני לו להשיב בבקשה. תראו מה אומרת השיקופית פה מאחורה. לא כתוב משפטו של ראש הממשלה, כתוב ניסיון ההדחה. נכון. זה בדיוק העניין. אם משפט במדינת ישראל הוא אינו משפט, זה אומר שאין פה, זה בדיוק על זה, על זה מדבר יאיר לפיד. אני חושב שאתה מביא נקודה מאוד חשובה ומאוד מעניינת. תגיד לי, מה אתה אמרת על זה שערוץ 13 עשה משפט שדה שלושה ימים לפני פתיחת משפט, ושהפרשן בסוף התוכנית אמר אשם? זה גם כן, או שרק שכתוב בערוץ 20, ניסיון הדחה, אז אתה בא בטענות? אני לא צפיתי לבושתי במקור. אתה לא בקיא בחומר. אני לא צופה במקור. אתה לא בקיא בחומר. אני לא צופה בתוכנית המקור. מה אורי? זה גם הרתיח אותך? אין לך עמדה. זה גם הרתיח אותך? אני לא צפיתי בתוכנית, ולכן לא יודע מה אני אמרה. אני רוצה להמשיך. תוכל להשלים. מי צייץ? מי צייץ? בני גנץ, כמו לכל אזרח, גם לראש הממשלה, שמורה חזקת החפות, ואני בטוח שמערכת המשפט תקיים עם המשפט צדק. אני שב ומדגיש שיש לחבריי ולי אמון מלא במערכת המשפט ואכיפת החוק. בעת הזו, אולי יותר מתמיד, עלינו לפעול כמדינה וכחברה למען אחדות ופיוס עבור מדינת ישראל וכלל אזרחי ישראל. דיברנו מקודם על ההבדל בין יהודי, הוויכוח בין יהודי לבין ישראלי. אני חושב שבני גנץ הוא הרבה יותר ביהודי מאשר בישראלי. הוא באמת לא שייך ב-DNA שלו, הוא באמת לא שייך... לפני חודש היית אומר משהו הפוך לחלוטין, הרי, נו באמת, די כבר הפוזיציה. אורי, אני כתבתי כל הזמן, תיכנס לפייסבוק שלי ותקרא, הוא מושבניק, הוא הולך לבית הכנסת, הוא מתפלל בבית הכנסת, הוא לא באמת שייך לרק לו ביבי במובן של השנאה לנתניהו ושל השמאל הרדיקלי והפרוגרסיבי, הוא הרבה יותר שייך ליהודי מאשר לישראלי, ולכן אני גם כן מאמין לו, הוא באמת לא תכנן לעמוד, אתה יודע, הסיטואציה קלעה אותו. הוא רצה שהוא יהיה עם מי ביאזבק, זה נראה לו יותר סביר. אבל הסיטואציה איכשהו, הוא נקלע לסיטואציה לעמוד בראש המפלגה הזאת. נראה לי סביר שרוב העם שנתן את הקול שלו, מה שמו, גנץ,
יחליף את נתניהו, זה מה שהיה צריך לקרות, ובגלל גזענות, ובגלל דה-לגיטימציה זה לא קרה. זה הכל. אתה מוכן לחבור לאנשים שתומכים בטרור וששוללים את זהותה היהודית של מדינת ישראל, מתוק יש תמיכה בטרור יהודי ויש תמיכה בטרור ערבי. וזה אחרי התחייבות שהם עשו. ביום שאתם, אני רוצה לחזור לנקודה. ביום שאתם תתנערו בטרור, אורי, יש לנו מדינה, לא יכול להיות. יש נקודה, בוא ננעץ את הנקודה הקריטית. לא, זה מזעזע. שמעת מה הוא אמר? טרור יהודי הוא יותר גרוע כי יש לנו מדינה. כלומר, הוא מעודד טרור של פלסטינים. בואי. כי אין להם מדינה. אני מציע לך, באמת, עד סוף הזה, באמת, אני אגיש לך דיבה. אתה חושב שזה בסדר. אל תאהבתי לי את המילים. אני לא מעודד שום טרור, גברתי היקרה. אל תגידי טרור של פלסטינים. לא מעודד שום טרור. אני לא מבין את הטרור. אבל טרור יהודי הוא חותר תחת השיות. אורי, אבל אתה מסכים. הריבונות שלנו פה. טוב, זה לסיכום היום הזה, לפני שאנחנו עוברים ליאללה טקטק, שבעצם, כמו שהיום הזה הגיע כחגיגה, כשירים, כריקודים, אני חושב שהשמאל ציפה לראות את מחנה הימין, אבל וחפוי ראש, אבל בסך הכל, אני חושב שראש הממשלה נתן פה את נאום חייו, ביי, כמו שהוא אמר, בראש מורם וגב זקוף, והתחושה היא לצורך העניין שהיום הזה, בימין, הוא יום של ניצחון, תקנו אותי. רק היום הזה, 3 שנים. הם היו בתוכנית שזה טיול בפארק, הם באו. נציגי הצדק, האמת, המוסר והחוק עלי אדמות. נתניהו פוליטיקאי, צנוע, מושמץ, פוליטיקאים באופן כללי, יש להם פחות מוניטין למערכת המשפט. אחרי 3 שנים, איפה היינו כשאמרו, המלצות המשטרה, המדינה רעדה. היום אתה אומר המלצות המשטרה, זה נשמע לאנשים כמו איזו המלצה של ארגון פשע. כנ"ל פרקליטות המדינה. אנשים איבדו את האמון בהם, אתה יודע למה? כמו מה שאורי עשה פה. אין פה תשובות עניינית, לא נתנו תשובה עניינית אחת. 3 שנים, 0 תשובות בגלל, ענייניות. בגלל שראש מחנה הימין בישראל וראש הממשלה מנצל את הכוח שלו. הוא קוסם, הוא מחשף. הוא אמר שלא היה כלום כי אין כלום. והיום התחיל משפט פלילי וזה העל. הדבר הנכון. ובדינה מתוקנת, האשמות פליליות. תענה לי על שאלה אחת. אני תענה לי קודם כל שאלה אחת. מה הם האיזונים והבלמים? מה הם האיזונים והבלמים? אם הוא יורשע. על היועץ המשפטי לממשלה ופרקליטות המדינה. האם יש איזונים ובלמים בפרקליטות המדינה? אם הוא יורשע. האם אתה תכבד את האשמות? אני לא אאמין. אני אאלץ להרכין את ראשי בפני הכוח. לא יהיה לי שום כבוד מוסרי למערכת המשפט המוצחקת, המפואבת, הביריונית ואנטי דמוקרטית. אני רק צריך להרכין את ראשי בפני הכוח שלי. אני חייב להגיד שהופתעתי השבוע, שבוע שעבר, לטובה, מיו"ר הכנסת החדש, שאמר לקראת עיד אל פיטר שמתקיים עכשיו, עיד אל פיטר סעיד, הוא כול עמו אין תבחיר. אני חושב שזו התחלה מאוד טובה של יריב לוין בהקשר הזה, כי הערבים המוסלמים, גם בחברה שלנו וגם בכנסת, הרגישו מודרים, והשפה הערבית היו מי שאמרו שלא צריכה להישמע בכנסת, טוב עשה יריב לוין. לימור. מי שניצב היום עבור רבים על דוכן הנאשמים לא היה בנימין נתניהו, אלא לצערי הרב מערכת אכיפת החוק והמשפט. וכוחת החפות חלה עליה להוכיח שאין פה אכיפה בררנית, להוכיח שאין פה הטיה פוליטית, להוכיח שאין פה שנאה אישית, להוכיח שלא תופרים פה תיקים. וביום שזה יתחיל ויתחילו לחשוף פה את כל העוולות שנעשו פה ב3 שנים האחרונות, אולי ואולי יש סיכוי שאמון הציבור יחזור למערכות הללו. היום אני רוצה להגיד שיר הלל ליחידה בעולם, יקירתנו, ירושלים, לרגל יום חגה. מה לא אמרו עלייך, ירושלים, שאת עזובה, ענייה, מתחרדת, אבל האמת שאת הכי יפה בעולם, הכי מיוחדת, הכי פלורליסטית, העיר היחידה שיש בה יהודים וערבים, חרדים וחילונים, ספרדים ואשכנזים, מחנה יהודה ורחביה, עמק רפאים ומאה שערים. אז ירושלים, אנחנו אוהבים אותך. מזל טוב ליום חגך. טוב, ביום הזה, ינון, למצלמה. ביום הזה אין אלא לומר תודה ולחזק גם את ראש הממשלה בנימין נתניהו וגם את מיליוני אזרחי ישראל, מצביעי ימין, שהוכיחו חירות מחשבתית, אומץ, לא נכנעו לכוח של ההגמוניה, דבר פה על מערכת המשפט, על האקדמיה, על מוסדות התרבות, על התקשורת, התגייסות טוטלית,
אין עליהם איזונים ובלמים. הכוח שלהם חרג לחלוטין מכל פרופורציה. הכוח היחיד שיש לנו כרגע הוא לחשוב בעצמנו, להחליט בעצמנו, ולנהוג בהתאם לשיקול דעתנו, להיות בני חורין, להחליט בעצמנו. מיליוני אזרחי ישראל עשו את זה, והם עשו את זה קודם כל בזכות העובדה שיש להם ראש ממשלה מפלדה. זהו זה, תם הטקס, הקהל מתבקש לקום על רגליו לשירת ההמנון, תודה שהייתם איתנו, אנחנו פטריוטים מ9-10, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, אבל קודם נגיד תודה לארז תדמור! תודה ארז, יישר כוח, לימור סמימי אנדרש! גרל אקרומבי, תודה רבה, ואורי זקי שעמד בגבורה נגד כל ההתקפות הנלוזות שלכם. ראית את הציוץ של בנט? תסתכלו על הציוץ של בנט, על הריקוד של ריקון ואינון. יותר גרוע מהריקוד של בנט אין. זה מה שהוא אמר. הוא צודק. לפעמים הוא צודק גם. סמוטריץ' במרכז הרב. רבותיי, תודה שהייתם איתנו, נהיה פה גם מחר בשעה 9, שיהיה לכם המשך ערב טוב. ביי, להתראות, צ'או.